מאוד פשוט, תרגיל מאוד נפוץ שאני עושה בזירה, המון פעמים, זה לתפוס את השוק. איך לתפוס את השוק? לעשות בריח. שכב קרקע, התרגיל הנפוץ שעושים בזירה, ולא מצליחים, תופסים את השוק, ומצליחים, מנסים לעשות ככה ולא מצליחים. למה? זה תלוי בעיבוי של הרגל גם. מה שאני לא רוצה שיעשו יותר מדי, אתה יכול לקום. כדי להפיל אדם לקרקע לא צריך יותר מדי לחכות שהוא ייפול. פשוט מאוד, אני לוקח אותו לקרקע בדרכים שלי. אם אני עובד ג'יו-ג'יטסו, זה משהו אחר, אני מדגיש, ואם אני עובד MMA, זה משהו אחר. למה? כי אם אני עובד ג'יו-ג'יטסו ואני עובד בריחים ועבודות, אז אין פה מכות לפנים, אין פה MMA פתוח, אז אני יכול לעבוד איתו על תרגילים בסיסיים אחרים שאני יכול יותר להיכנס למרחב האישי שלו. אם אני עובד MMA, אני אשקול מה לעשות, כדי שאם אני אבוא להיכנס, הוא לא בטעות ישחרר לי אחד הפנים. אוקיי? אז תזכרו, או אחד הפנים, או שבערך ישחרר לי לפנים. אוקיי? אז תזכרו. אז אני עכשיו נראה נטו של ג'יו-ג'יטסו. של MMA נראה בסרטונים הבאים. אז דבר מאוד פשוט, מאוד ברור. אם אני בא להריב, אני מביא לו הטעיה שאני בא לתפוס אותו מפה, והוא חושב שהוא יכול לחנוק אותי בצוואר, אז יש תרגיל ראשון שאני עושה קיבוע. אתם רואים, תפסתי, סגרתי מפה, תופס שוק, מביא אדם בלי בעיות, מפיל אותו לקרקע. לא משנה מה המשקל שלו. אוקיי? עכשיו המשקל יותר גבוה של אדם, אז מה שאני פשוט עושה, נכנס אליו, שם לו קונטרה עם הרגל שלי, אתם רואים אני פה, מביא לו קודם כל, תופס צוואר שאני לא אקבל חנק, במקום להכניס אותו מפה, אני תופס אותו מכאן, אתם רואים, מקפל לו את זה פנימה. פעם, זה יריב, אני כבר כאן. אני יכול להמשיך את התרגיל, לעשות לו מה שאני רוצה, או אני יכול לתפוס לו תוך כדי את השוק לעשות לו את התרגיל השני, או הראשון, אבל מה שחשוב זה לדעת איך לנטרל אותו. הוא לא יכול להתחמק מהתרגיל. גם אם אני עושה לו את התרגיל הזה, אז הוא יכול להתחמק מהתרגיל שאני עושה לו את ההפעלה. יש כל מיני שיטות להתחמק מהתרגיל. ויש תרגילים שקשה להתחמק איתם. בואו נראה את זה מזווית אחרת, נראה את זה בדיוק מפה. תראו טוב. נכנסתי מכאן, תופס קונטרה, ומקפל ציר רגל. קיפלתי. יד, 2, זז. אני כאן. נכנס, עושה. זה אחד. דבר שני. נכנסתי לפה, סגרתי, אתם רואים? ומקפל אותו קדימה. מוריד בסיס. קונטרה, בום. אתם רואים איפה אני? סגרתי. שני תרגילים שיכולים להביא לי הכנעה לשוק. תרגיל מהיר, תרגיל זריז, פרט ב-JJ, ואם אני עובד איתו נטו של MMA, זה כבר תרגילים בסגנון כניסה אחרת, שהוא לא יביא לי מכה לפנים, או שלא יביא לי בערך לפרצוף. אוס.